איזה יום הולדת, איזה, איפה הכלה, איפה, איפה הכלכלת? בת כמה את? בת כמה את? בת שלוש. בת שלוש, וואו. מאמן, מאמן. מטל, וואי, איזה יום הולדת. איזה שולחן. וואו, וואו, הפתעת, בואו נראה. איזה שולחן. וואו, איזה יופי. מאמן, מאמן. מאמן. מה זה, לחברה החדשה? כן. מה לעשות? תצלם, לחברה החדשה. מה תעשי? כן, צריך. איזה יופי, איזה מקסים. אה, שרה, מה את אומרת? מה את אומרת? מזל טוב? מזל טוב להורים, מזל בן 20. אמן, אמן, אמן. אמן, אמן, אמן. יש פה חריף מישהו. יש יום הולדת יפה. אמן. טוב. זה בלי גלוטן, כן, פיצה, הנה, במיוחד בשבילך. ללא גלוטן, בוא תשב לך. וואלה, במיוחד, הנה, מפיצה מילאנו, הם עושים פיצה ללא גלוטן. כל הכבוד, וואו, וואו.